רחובות קהל קדוש, ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום נלמד שיעור מאוד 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 חשוב לתקופה שלנו, לתקופה שהרבה הרבה הרבה אנשים פגועים, קשה להם בנפש, נבגדים, נרמסים, כמו שמתאר דוד המלך, אולי יותר מחצי ספר תהילים. מי שככה עבר על ספר תהילים ועל הפירוש שלו, שכל פרק ופרק, יודע כמה דוד המלך כותב ושופך שם את דמו ממש עם הדמעות שלו לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עובר. וכך אומר הרב על המקום, אומר, טובות רבות מצינו בצערו של האדם. ככה מביא הרב, זה יהיה השיעור שלנו. אני לא מכיר יהודי בדור הזה שאין לו צרות. אני לא מכיר יהודי בדור הזה שאין לו בעיות. אם אתם מכירים, אשריכם, באמת. אני לא מכיר יהודי שאין לו חוסרים, שאין לו אויבים, שאין לו מציקים, שאין לו מזיקים. אנחנו מתפללים על זה כל בוקר, רבא, תצילנו מיצר הרע, משכן רע, מפגע רע. כמה צריך לנצל מכל הרוע שיש בעולם הזה. והיום אנחנו נלמד בעצם שיש רע, למה יש אותו? מה הסיבות שיש אותו? מה הסיבות שיש חוסר, שיש כאב, שיש יסורים? הרי דור שבא בו משוייך זה דור שהקדוש ברוך הוא מנער את כל העולם לראות מי איתי ומי לא איתי. זה ברור. דרשתי את זה אתמול בטירת הקרמל. והיום אני מביא פה על הרבה על ספר תהילים, אבל עם פירוש מתוק של הרב פה שכותב, טובות רבות מצינו בצערו של האדם. וככה לשונו נדב, מן הטובות שבעולם מצינו, כשמצטער האדם מאוד, בין צער בדוחק פרנסתו, תשמע מתן, בין בצער גופו ובין בצער נפשו. ירון, מה שאתה שומע פה בעצם זה חילוק של שלושה עיקרי הצער, שלושה עיקרי הצער שיש בעולם. יש צער של פרנסה, יש צער של בנפש, יש צער בגוף. ככה מביא הרב. אני שוב חוזר על לשון הרב, תקשיב לילוש, ירון תקשיב אהוב שלי. מן הטובות שבעולם, אני שוב חוזר על השפה כדי שתשמעו, באיזה שפה משתמש פה הרב. הוא לא כותב, בוא אני אחזק אותך בזמן הזה, יש בזה משהו נחמד, בזה בסוף לטובה. תראו מה הוא כותב. מן הטובות. אני בא ללמד אותך מה בעולם יש מהטובות שהשם עושה. מהטובות שקוראים איתך, מה? מן הטובות שבעולם מצינו, כשמצטער האדם מאוד. יש פה מישהו רוצה להיות בצער? יש פה מישהו רוצה להיות בדיכאון? יש פה מישהו שכיף לו שפוגעים בו? יש פה מישהו שכיף לו שבוגדים בו? יש פה מישהו שכיף לו שצועקים עליו? יש פה מישהו שכיף לו שמשקרים ומרמים אותו ועובדים עליו? אף אחד. חוזר הרב ואומר, אני חוזר לכם על לשונו. הרגעים האלה שאין לך, שאתה בחוסר בצער, אומר הרב, זה מן הטובות שבעולם מצינו כשמצטער האדם מאוד. אתה עכשיו בצער מאוד? אומר הרב, זה מהימים הכי טובים שהשם נתן לך בעולם. זה הימים הכי יפים שלך בכדור הארץ. אתה לא יכולת לבקש ימים יותר יפים מאלה. תמוע. מישהו פה, הגמרא אומרת, עניות זה כמו מת. ואומר הרב, מן הטובות שבעולם זה. ממשיך הרב ואומר, והם שמצינו אותם בכל הצדיקים, ראש הבראשונה, הסובל שבסובלים, מתייסר המיוסרים, גדול לכואבים, דוד המלך עליו השלום, מייסד, מחבר, מלקט ספר תהילים. תראו ספר תהילים. פרק נוני, דוד המלך שם מביא הסברים, מביא שם פסוקים שבגדו בו. הלאה, תמשיכו הלאה, תראו.
בפרק נ"ו, דוד המלך מספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלו, תעזור לי אבא. הלאה, פרק אחרי זה נ"ז, אבא תחזק אותי עד שיחלוף המשבר שלי, מה שעובר עליי. אייל, אתה מאחר כפרה עליך, הלב שלי אתה, הלב שלי אתה, הלב שלי אתה. אתה הלב שלי, אני אוהב אותך. כמה אני אוהב אותך. אני אחזור בשבילך על מה שאמרתי, שף, שף, חיים שלי. אני אוהב אותך, אבא גדולה. תכף אנחנו שוב נחזור למען אייל כפרה עליו יהודה דנינו, שהשם השנה ייתן לו פרי בטן וזרע של קיימא אמן, לא ולאשתו. היה לו שתקשיב מה למדנו בעשר דקות כאן, הקדמה לשיעור. אומר הרב, מן הטובות שבעולם מצינו, כשמצטער האדם מאוד, זה טוב, זה הכי טוב שיש בעולם. אומר הרב, הדבר הכי טוב שאתה יכול למצוא בעולם זה את הצער שלך. זה מן הטובות בעולם שיש. מן הטובות שבעולם מצינו, כשמצטער האדם מאוד. אומר, מה הצער? יש צער דוחק פרנסה, יש צער שנקרא צער הגוף, יש צער הנפש. זה שלושה סוגי צער. וכשנכנסת, ככה המשכנו. והם שמצינו בכל הצדיקים, בראש ובראשונה שבהם, דוד המלך. ובדיוק הקראתי את הפרקים, כמה דוד מצטער על מה שקורה לו, אבל גם כותב את זה בשמחה. אומרת התורה, וכך מצינו באבות, וכך מצינו באימהות, וכך מצינו בכל הצדיקים, מהראשונים ועד האחרונים, שהתנסו והתייסרו, אין בממון, אין בגופם, ואין בנפשם. כל מה שמכנה משותף יש לצדיקי ישראל, קדושי ישראל, אפילו אלה שבסוף התעשרו, הם לא התעשרו עד שהם לא עברו את הניסיון הקשה של הפרנסה. הם לא קיבלו ילדים עד גיל 100 ואשתו 90, עד שהם לא צעקו רק אלוקים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה מן הטובות בעולם שאני מייסר אותך. ונלמד עכשיו למה. כך ממשיך הרב ואומר, הרבה טובות מצינו בצערו של האדם ובייסוריו. להלן, פרנסתו. מה יש טוב בפרנסה שאדם מצטער? אומר הרב, כשחסר לו בממונו, אין לו כסף. סוגרים לו את העסק. פיתרו אותו מהעבודה. לקחו לו את הבית, כונס נכסים. העיפו אותו מהבית, אין לו איפה לישון. גנבו לו את הרכב, לא היה ביטוח. אומר הרב, זה מההזק הראשון, שזה הצרה הראשונה שאני רוצה לבאר לך, למה זה טוב. אז קודם כל, פרנסה. כל מה שקשור לכסף. יש לך צער בזה? זה טוב. חכה, תשמע למה. בגופו, חס ושלום עבר תאונת דרכים. חס ושלום חולה במיטה. חס ושלום, אומר הרב, הגיע לנכות. חס ושלום הגיע למצב שגופו נשבר. זקן, מבוגר, חולה. אומר הרב ובנפשו. מה זה בנפשו? עבר פרידה קשה, דיכאון, חרדה. פגוע, חסר. הנפש לו שרופה. תשמעו את התשובה של הרב. אומר הרב, ומצינו בזה מן הטובות שבעולם. ופה נשאלת השאלה, מה טוב שיש לאדם צער, מתן אהוב שלי? מה טוב? לא הבנתי, מה טוב שפגעו בי? מה טוב שעכשיו אני, אין לי 100 שקל לשבת, חס שלום. אם תגיד לאדם נורמלי, שעכשיו הדוחק שלך והחוסר שלך והקושי שלך זה טוב, הוא יגיד לך שאתה לא נורמלי. אומר הרב, דע לך, זה הכי טוב בעולם עכשיו מה שאין לך. למה? אומר הרב, מצינו טובה בייסורים, בכאבים, בעניות, בחוסר, במכאוב ובשבר. וזה לשונו. ודברים רבים טובים קורים לאדם הזה. אומר איך? ככה הוא אומר, תראו את התשובה שלו. תשובה של הרב, למה זה טוב?
הוא אומר, כי בשעת הצער והדוחק והחוסר והכאב והיסורים, מתקרב הוא אל בורו ביותר. הוא אומר, מתי אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא? רק שחסר לו. רק שאין לו. רק שכולם אמרו לו, אין סיכוי. רק שכולם נטשו אותו. רק שכולם עזבו אותו. רק שאין כבר אף אחד לידו, מה קורה לו? הוא מבין שמה יש לו? אחד. כי סביבו לא נשאר אף אחד, אז הוא נזכר שיש אחד. אומר הרב, הלכה, הלכה למעשה, שבשעת הדחק ובשעת השמד, ובשעת הצורך, והנס והישועה, כל נפש יודעת שרק אחד הוא אשר יכול לו לכל הפתרונות הללו שהזכרנו כאן. עכשיו, כל הסיטואציות שהבאנו בתחילת השיעור, למה הבאנו? כדי להגיד לך למה בעצם הוא התחיל שיש מן הטובות שבעולם. כל החוסר שיש לך, כל הדחק שיש לך, כל הדוחק שלך, כל מה שבגדו בך ועשו לך, מה בעצם גורם לך? להתקרב לקדוש ברוך הוא. להאמין יותר בו. לסמוך יותר עליו. להיות נאמן יותר, הכי הכי בעולם, למי שנשאר היחיד נאמן לך. כי אתה רואה שכולם עזבו ובגדו בך. כולם שברו אותך וציירו אותך. אומר, זה מן הטוב שמצינו. אומר, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, כמה רצוני הוא שתשבו בשולחני. כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שנשב איתו ביחד. ובניי, אשר גלו משולחני, עזבתם את השולחן שלי. מה טוב לו לאדם? אומר, שסוף סוף חוזר לשולחן אביו שבשמיים, שהבנים שגלו משולחנו, ומתקרב אליו ביותר, וקורא לו בשמו, וזועק את זעקתו, וזקוק למי שיכול לתת לו ולפתור לו את כל בעיותיו, ונכנס לאמונה ביותר למי שאמר והיה עולם, ועד כדי כך יכול להטיב לעצמו בזה שבזכות צרתו הגיעו לאמונה בבורו. זו התשובה של הרב הראשונה. למה כל הצער הזה? למה כל האיסורים האלה? למה כל הקושי הזה? קודם כל, זה מה שמקרב אותך לקדוש ברוך הוא. בן אדם עשיר, בן אדם, בוא נגיד לא כולם, רוב העשירים הם לא יותר קרובים. רוב אלה שיש להם יותר שפע, הם לא יותר קרובים. מתי מתחילים להתקרב? מתי מתחילים לצעוק אבא? מתי מתחילים לזכור ולדעת יש רק השם אחד בעולם? רק בשעת הצער, רק בשעת הדחק, רק בשעת היסורים. זה יתרון אחד, אומר הרב. ויתרון השני, שמתגלה אהבתו אל בורו, אשר מייסרו, ובשעה שמייסרו ומעבירו קשיים ויסורים, מתגלים אהבת הבנים לאביהם. מתי הקדוש ברוך הוא יודע אם אתה אוהב אותי? איך הקדוש ברוך הוא מגלה את האהבה שלך אליי? מתי? רק כשאני מייסר אותך. אתם יודעים, אתמול הייתי בשיעור בטירת, לא, השיעור השני באור עקיבא. שאל אותי בחור מתוק שישב מצד שמאל, אמר לי, הרי שיר השירים נכתב כאהבה בין אדם לקדוש ברוך הוא, בין שלמה המלך לשכינה הקדושה, לשם יתברך. אז כל השיר הזה, שיר השירים, הכל תיאורים של אהבה בין אישה לאיש, בין איש לאישה, אבל כולם יודעים שזה בין אהבת שלמה לבורא עולם. ואז שם כתוב, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. מה היה אמור להיות כתוב? אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולה אהבה אני. מה, שלמה זה נקבה? חד שלום. הרי כתוב בלשון נקבה, אבל לא זכר. שחולת אהבה אני. מה זה חולת אהבה אני? אומר שלמה המלך, שלא יהיה בלבול. אני הייתי צריך לכתוב חולה אהבה אני, אבל אני לא חולה על השם יתברך, אני חולת אהבה על השם יתברך. למה? אומר שלמה המלך, תשמע, יותר נאמנים בעולם זה נשים לגברים מגברים לנשים. זה טבע הבריאה. אישה היא פחות בוגדנית מגבר. נכון שהדור הזה משובש לגמרי, אבל גם בדור הזה שכבר הכל מעורבב ומשוגע, עדיין אתה מוצא, איך אמר לי מישהו, גבר זה גבר, הוא יכול להתחתן עם כמה אנשים שהוא רוצה, אישה רק עם אחד. זה מה שהתכוון שלמה המלך.
אישה יש לה אהבה, אישה יכולה לאבד גבר בגיל, יש לי עכשיו, מזל עניידו, הרבנית מזל, מגיל 70 אלמנה. כמה מציעים לשידוכים, תלמידי חכמים, בחורים טובים, אל תגמרי את החיים לבד. אני היה לי בעל 51 שנה, דצית. הוא היה ראשון, הוא היה אחרון, נגמר הסיפור. גבר, בגיל 80, מתאלמן, מתחתן פעם שנייה. גבר להלכה, גבר בתורה, יעקב 4 אנשים, דוד 18 אנשים. אישה, יש לה בעל אחד. מה רצה להגיד שלמה המלך לקדוש ברוך הוא? עם כל הקשיים שאתה מעביר אותי, עם כל הגלות שאני נמצא בה, עם כל זה שרוצים להרוג אותי, הרי נפלתי מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. אני הייתי מלך, היה לי 150 אלף פועלים, 80 אלף נושאי סבל, 70 אלף חוצבי אבנים. השולחן של שלמה לארוחת בוקר על אורח חלום. 1,000 נשים לו. הכי מוערץ, הכי אהוב, הכי חכם, הכי יפה, הכי עשיר, 40 אלף עורבות סוסים. וביום אחד כל זה הלך לשלמה המלך. היום ברחובות, מחר ביבנה, מחתיים בראשון. שהם גלים שהוא כאן רוצים לרצוח אותו. מהמקום הכי גבוה בעולם נפל למקום הכי נמוך. והוא לא ויתר על השם. מה אמר לו? אם תמצאו את דודי, אם תמצאו את השם את ברך, זה שזרק אותי, זה שהעיף אותי, זה שנידע אותי, זה שכביכול לא רוצה אותי, תגידו לו שלמרות הכל, אם תמצאו אותו שאני חולת אהבה, אני חולה עליו. אבל בשפה של נקבה. למה? כי לי לא יהיה עוד אלוהים. אני לא מתחתן עם... אני, יש לי רק אלוהים אחד. כמו אישה. יש לה בעל אחד. יש לי רק אלוהים אחד. לכן השתמש בחולת אהבה אני, ולא חולה אהבה אני. אומר השם יתברך, למה טוב היסורים? כי מתגלה אהבתו של האדם אל בוראו אשר מייסרו, ומעביר אותו את כל הקושיים והיסורים שלו. בוא נראה עכשיו שאתה אוהב אותי. בוא נראה אותך עכשיו שאתה חולה עליי. בוא נראה עכשיו שעכשיו שאין, שיש לך עדיין רק אותי. בוא נראה שעכשיו לקחתי לך, או שלא קיבלת. בוא נראה שאתה עדיין נאמן לי. זה הטובה השנייה שאומר הרב, ביסורים ובצער ובחוסר שיש לך. ממשיך הרב ואומר, הטובה השלישית, שמתנקהו מכל חטאיו, וזה מדובר בכמה וכמה אופנים, שמתנקה מחטאי העבר שלו, ככתוב, יסורים מנקים אבון, ונמנע מחטאי ההווה שלו. זאת אומרת, אדם שעכשיו ביסורים, לא עלינו, לא עלינו, עכשיו אדם, אמרנו אחד משלושה, נגיד שהוא אני, או חולה, או פגוע, כן, בדיכאון. אז בואו ניקח את השלושה, יש הרבה אמרנו, נתנו דוגמות בפרנסה, בנפש ובגוף. בואו ניקח, אין לו כסף בכיס, או שוכב בבית חולים, לא משנה איפה, או בדיכאון. אחד מתוך השלושה האלה או כל השלושה האלה, האם עכשיו יש לו יותר רצון או אופציות לעשות חטאים או פחות? פחות? למה? זאת אומרת, אדם שעכשיו במיטה הוא פחות חוטה. חולה פחות חוטה. אני פחות חוטה. מי פה חושב ששלושת אלה שנתנו דוגמה הם פחות חוטאים בזמן שנפלו למצב הזה? רק אתה חושב ככה? רק אתה צודק. יש עוד אחד. גם אתה רבנו, אשריך. אומר הרב, בזמן שאדם נמצא באחד מהצרות האלה, הוא מתנקה מחטאיו, כי היסורים מנקים אבון. וזה מדובר בכמה אופנים, שמתנקה מחטאי העבר שלו, ונמנע מהחטאים בהווה שלו, והם לקח לו לא לחטוא בעתיד שלו. לכן הנפילה, מצינו כבר סיבה שלישית שהיא טובה. מצינו שהצער של האדם והחוסר, יש לה כבר סיבה שלישית שהיא טובה. והסיבה הרביעית, והאחרונה לפחות לשיעור שלנו, ותכף נעבור על זה, וזה העיקר לפחות בשבילנו שנלמד, והסיבה הרביעית היא שמתגלה הוא
מי האיש אשר בקרבו, שמבשרו לא תתעלם? עכשיו שאין לך גם מתגלים מי החברים שלך. עכשיו שאתה בצער מתגלה מי באמת לידך. עכשיו שאתה ביסורים, אתה מגלה מי הקרובים. כי כשהיה לך, זה לא פייר למדוד מי אוהב אותך. כשיש לך הכל טוב, זה לא פייר למדוד מי שלך. כשיש לך מלא כסף, וכולם באים להתארח אצלך, אתה לא יודע באמת מי אוהב אותך. כשאתה בריא ויכול לסחוב למען חבר שלך לקומה התשיעית בלי מעלית את כל השקי מלט שלו, אומרת הגמרא, לא, לא ככה מודדים אהבה. אהבה מודדים בזמן שאין. בודקים אנשים בזמן שאין. בודקים אנשים שאתה חולה, הוא בא לבקר אותך. אתה לא מרגיש טוב, הוא שאל אותך מה שלומך. חסר לך משהו, מתפלל עליך. אתה חסר באיזה דבר מסוים. הוא בוכה איתך בכאב שלך. הוא יודע שעכשיו נפלת כלכלית. הוא הולך מתאמץ לאסוף לך ולתת לך את מה שיש לו. אומרת הגמרא, ככה נמדדים בני אדם. אומר הרב, ארבעה דברים אדם מרוויח, ואני חוזר לראשית השיעור. מן הטובות שבעולם מצינו, כשמצטער האדם מאוד. בין בצער בדוחק פרנסתו, או בין צער בגופו, או בין צער בנפשו. שיש לך, אתה לא מגלה מי אוהב אותך. אתה לא יודע מי אוהב אותך. שאתה בריא, אי אפשר לגלות מי אוהב אותך. רק כשאתה חולה. רק כשאתה פגוע. רק כשאתה חסר. רק כשאין לך 100 שקל בכיס. אז אתה מגלה מי החבר שלך. מי אוהב אותך. לכן קהל קדוש, אני ככה רוצה להגיד לכם משהו, לכל אחד פה שאולי קצת חולה, אולי קצת לא מרגיש טוב, אולי עובר ימים קשים פיננסיים, אולי בבית באיזה משבר, אולי פגוע, אולי נפגע. שתדעו לכם, לא סתם השם עשה לכם את זה. לא סתם השם הביא שאתם נפגעתם. לא סתם השם הביא שאתם נפלתם. לא סתם עשה השם שאתם חסרים. לא סתם. יש לזה לפחות ארבע סיבות שמנינו היום. זה התקרבות לקדוש ברוך הוא, זה הזמן הכי יפה להתקרב להשם, זה הדבר השני שכותב פה הרב במקום, זה אתה מתגלה כמה אתה מאמין ונאמן להשם, הדבר השלישי אתה מרוויח שאתה מתנקה מהיסורים שלך, ואתה נמנע מלחתו, ואתה גם עתיד לא לחתו בזכות מה שעברת, ודבר רביעי, אתה מגלה גם מי החברים האמיתיים שלך להמשך הדרך שלך. בחיים שיש, אז הספסל שאתה יושב עליו הוא ארוך. מה זה ארוך? ואם יש לך יותר, הספסל יותר ארוך. אבל שכל החברים שלך שלידך ישמעו שאין לך וירגישו שכבר אין לך, הספסל שלך כבר לא יהיה ספסל. הוא יישאר כיסא. אתה תשב שם לבד. מפה אתה לומד שהיה לך, זה לא חוכמה לדעת מי באמת איתך. זה חוכמה לדעת שאין לך מי איתך. ואני מציע לכל אחד ואחד ממכם. לקח לימדתי אתכם. תלמדו לקח. אחרי שכולם עזבו את הספסל ונשארתם בכיסא הזה לבד, שיבואו אנשים לשבת, תסבירו להם שאין יותר מקום לידכם. הספסל כבר, אין בו כיסאות, נשאר כיסא אחד ואתה יושב עליו. כי אנשים בחיים זה אינטרסנטים, לא כולם, אבל הרוב. הם איתך כי יש לך. הם איתך כי עכשיו אתה מצליח. הם איתך כי עכשיו הולך לך הכל. היזהרו, כך הוא אומר פה הרב, היזהרו מן הרשעים שקרובים אליכם כי השעה משחקת לכם. יש אנשים שעכשיו רואים אותך מצליח, מתקרבים אליך. רואים אותך שעכשיו אתה בטופ, הם לידך. רואים שעכשיו כל דבר הולך לך, נכנסים לעשות שותפות איתך. אבל יבוא יום שקצת לא תהיה בטופ, אתה תרד מהטופ. יהיה לך פחות. אתה פתאום תגלה שהיה להם אינטרס רק. הם לא באמת רוצים אותך ואיתך.
הם רצו את מה שאתה יודע לייצר ויש לך, ועכשיו אתה לא יודע לייצר, הם יעזבו אותך. אומר הרב, וכל ההטבות האלה מטיבים לו לאדם למען עתידו, ולמען יושרו, ולמען תשובתו, ולמען התעוררותו. זה כדי לעורר אותך. כדי שתדע שנשאר עוד יום לחיות, יומיים, שבוע, שבועיים, עוד 30 שנה. עם מי אתה הולך? עם מה אתה הולך? מי אלה שיהיו לידך? מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו בעולם? ברור. הקדוש ברוך הוא עכשיו נער את כל העולם. הוא עושה ברור. מי שונא אותי? מי אוהב אותי? מי תומך בבני תורה? מי בז לבני תורה? מי נשאר בעל חסד? מי לא עושה חסד? הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה ברור. זה מה זה ברור? לוקחים שקית של אורז, פורסים אותה על השיש, ובודקים אחד אחד שאין שם תולעים, אין שם משהו מקולקל, אין שם משהו חס ושלום, מתחילים לעשות, ברור. מה משאירים את האורז הטהור? את האורז היפה. בנפה? שקשקים אותה. מה קורה בנפה? כל הזבל נשאר למעלה רוקד. צוחק על אלה שנפלו. אבל בסוף, השקשוק מפסיק. כשהקדוש ברוך הוא אומר זהו, התאורים ירדו, עכשיו עם כל אלה שלמעלה צעקו וצחקו ורקדו, אלה לפח. הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה שקשוק בעולם. הוא רוצה לראות מי איתי, מי נגדי. מי עושה טובה עם מה שאני נותן לו, ומי עושה רע עם מה שאני נותן לו. איך אתה מתנהג עם מה שנתתי לך? קהל קדוש רחובות. הרבה אנשים, במיוחד בדורנו, מאוד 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 נפגעים. מאוד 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 פגועים. מאוד מאוד פגעו להם בנפש. ואני אומר, מה אתה פגוע? בסדר, אני מבין שאתה פגוע. אבל למה אתה בוכה על זה? הרי הקדוש ברוך הוא גילה לך את הפנים האמיתיות של האדם הזה. אני אתן לכם דוגמה. יש לך אישה, מתנוש. לא, לצורך העניין, סתם דוגמה, חס שלום. ואשתך, יש לה חברה 20 שנה שפגע בה מאוד. אחרי 20 שנה של חברות, היא פגעה מאוד באשתך, אבל פגעה בה פגיעה, כמו שאומרים, קטלנית. וחס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, אחותך נהיית חברה הכי טובה של זאת שפגעה באשתך. מה אשתך צריכה לדעת? שאחותך לא אוהבת אותה. כי אם היא הייתה אוהבת אותה, היא הייתה פגועה בשבילה. עכשיו אשתך מאוד פגועה. למה? כאילו, בוינה, את גיסתי. את אמורה להיות בצד שלי. אנחנו משפחה. יש גם פה גם מוסול. היא פגעה בי. אז אם את חברה שלה, אז את מסכימה עם מה שהיא עשתה לי. אז כאילו אני כלום והיא הכל, זה פוגע. אבל זה מתנה לאישה שלך. כדי לדעת שגיסתה זה לא גיסתה ולא אחותך ולא אחותה. כי אם היא לא הייתה מגלה את זה היום, היא הייתה עושה מלא טובות איתה מחר. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מפיל עליך איזשהו מישהו שפגע בך, הוא רק מונע ממך פגיעה עתידית מאותו אדם לאורך זמן. עד היום הבאתי לו עזרה ב-20,000. אם הוא לא היה מתגלה עם הפנים האמיתיות שלו, הייתי עוזר לו בעוד 200,000. אבל כי הוא התגלה שהוא לא אוהב אותי, הוא חבר של האויב שלי, אני עוצר את התמיכה בו. בזה הרווחת את ה-200,000. והרווחת שאין אוכל לידך. לעוד דוגמה. יש לך אח, ואתה עוזר לאח שלך חודש בחודשו. יש לו חובות, סוגר לו. יש לו צרות, נותן לו. יש לו בעיות, פותר לו. וככה, 20-30 שנה, אתה רודף אחרי האח הזה, קונה לו, מפנק אותו. ויום אחד, מישהו, לאח הטוב הזה, מנסה לשים רגליים, רוצה להכשיל אותו, רוצה לגמור אותו. למה? כי המישהו הוא מקנה באח שלך.
ואתה, בתור אח, שעזרו לך כל החיים, מה אתה אמור לעשות? להגן על אחיך, לתמוך באחיך, לעמוד ניצב חזק בשביל אחיך. ויום אחד האח הזה, שרק היטיב 30 שנה, מה מגלה? שהאח שלו, אותו אח שלו שכל החיים הוא היה שם בשבילו, נהיה חבר ותומך של זה שרוצה להכשיל אותו. עכשיו תגידו לי, זה פוגע או לא? זה פוגע. כמה זה פוגע? הכי מאוד שיש בעולם. אומר הרב, אתה לא צודק. זה מן הטובות שבעולם שעשה איתך הקדוש ברוך הוא. למה? הוא גילה לך שאותו אח שלך לא אוהב אותך. הוא מנצל אותך, הוא עושק אותך, הוא משתמש בך, הוא שונא אותך, הוא מקנה לך. הנה גיליתי לך. מעכשיו אתה מה עושה? מזיז את האח שלך. למה? כי זה נהיה אויב שלך, כי הוא חבר של האויב שלך. זה כואב. אבל לפחות אתה יודע את הפנים האמיתיות של מי שאיתך. זאת אומרת, מפה אתה מגלה, נדבוש. אומר הרב, אתה לא יכול לגלות אנשים, אתה לא יכול לגלות דברים שהכל טוב. אתה לא יכול לגלות שום דבר אמיתי שהכל זוהר. האמיתיות, תזכור, האור יוצא רק מתקופות של חושך. האור יוצא רק מתקופה שיש חושך. זאת אומרת, שאתה יורד לשיא החושך, רק משם השם מדליק את הפנס שלו, את האור. עכשיו אני מגלה לך מי איתך. עכשיו אני מגלה לך מי באמת אוהב אותך. עכשיו שכולם, יש לך 10 חברים, כולם יודעים שאתה בבית, עצוב, בוכה. בוא נראה מי מצלצל אליך. בוא נראה מי בא אליך. בוא נראה מי אכפת לו ממך. עד עכשיו כולם היו אחים שלך. למה אתה? לכולם אתה עושה טובות. עכשיו בוא נראה שאתה בצרה. מי מתקשר לך לשאול מה שלומך? אומר הרב, מצינו טובות מהצרות של האדם. תראו, נדב, היום אנחנו פה נפגשנו בעזרת השם, כולנו ביחד, לשיעור תורה ברחובות, שכולו כולו כולו מוקדש לאבא, לאח, לדוד, לשותף של ירון. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של אברהם בן רחל למשפחת מכלוף. ואני רוצה להגיד לכם משהו. קצת מסיפורים ששמעתי על אבא שלכם, מתן, ליאל ונדב. קצת מסיפורים שגם ירון השמיע לי. אני לא באמת יודע מה, מי כמה היה הבן אדם הזה. אבל אתם יודעים, דבר אחד אני יכול לדעת. בן אדם טוב הוא היה, על זה כולם מעידים. ונדב, החיים לימדו אותי שאנשים טובים תמיד נפגעים. אנשים טובים תמיד בסוף, איפשהו יש מישהו שיפגע להם בחיים. אבל דע לך, דווקא לאנשים הטובים האלה, שפוגעים בהם, זו הטובה הכי גדולה להם. שבגלל שהם כל כך טובים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהם ייפגעו עוד יותר מה שכבר נפגעו, או מאחרי אגב פוגעים בהם. אז הוא מגלה להם את הפרצוף האמיתי של זה שהם עוזרים להם. כי אתה יודע, הדבר הכי כואב בעולם, זה לעזור לבן אדם ששונא אותך. או לתת יד לאחד שרוצה להטביע אותך. אתה יודע, אתה בא למישהו להציל אותו מהבריכה עמוקה. ואיך, ואתה לא יודע לשחות, אבל אתה על הקרקע. אתה, יש לך כוח ביד, לשחות אתה לא יודע. והוא צועק לך, עזור לי, עזור לי, הצילו. ואתה בא, אתה מושיט אותו, אתה נותן לו יד ומרים אותו. והוא מחביט את הגוף שלו, תופס בזכותך את המדרך, ואיכשהו תופס את המדרך של הבריכה, והוא יודע שעכשיו הוא כבר לא צריך אותך, הוא לא עוזב לך את היד. הוא לא מודה לך. הוא מושך אותך ויוצא החוצה. הקדוש ברוך הוא אומר, יש הרבה אנשים כאלה בעולם. שאתה עושה להם טוב והם אלה שמטביעים אותך. לכן הקדוש ברוך הוא מביא לך צרות ונפילות ואיסורים. לגלות לך מי זה באמת שיטביע אותך, ומי זה באמת שיציל אותך. כי אתה לפעמים בטוח שזה יציל אותי, ובסוף אתה מגלה שזה היה יכול להטביע אותי. לכן השם מביא לך איסורים, צרות, מכות, חוסרים. כדי לגלות לך
מזה שישלים לך ואוהב אותך. תמיד תזכרו את זה. לא סתם כואב לי, לא סתם רע לי, לא סתם פגעו בי, לא סתם קשה לי, לא סתם חסר לי. אין סתם, וזה גם לא רע. זה מן הטובות שבעולם שנתן הקדוש ברוך הוא. שאתה מגלה עכשיו בשעה הזאת, מי הוא חבר שלך? מי אח שלך? מי אוהב אותך? ומי השונא שלך? ואתה יודע, יש כאלה שמוכנים לקרוא מחשבות לשלם מיליונים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך מיליונים. אני אתן לו לעשות איתך איזה פלטה קטנה. ואז תגלה שהוא לא החבר שלך. הוא האיש הקטן שעזרת לו בגדול. הוא אפס שחשבת שהוא הכל יכול. איך אני אגלה לך? בשעת הצער שלך. נראו לי סרטון מצחיק, שלא ידעתי לצחוק או לבכות. איזה חבר, כנראה, לא יודע, מכר את הבית, קיבל ירושה, לא יודע מה. אז הביא את החמישה חברים שלו, ארבעה חברים שלו, לא יודע אם ראיתי את הסרטון הזה, שלחו לי אותו, נפלתי מצחוק, גם בכיתי, גם צחקתי. אז הביא, יודעים על מה נדבר? הוא הביא את כל החברים שלו אליו, אסף, הביא כוס יין, שמפניה, הרים איתם לחיים, אמר, רבותיי, יש לי פה מעטפה. אחרי שהוא קיבל את הסכום הגדול, אמר להם, תקשיבו, יש פה לכל אחד ממכם, חילקתי את זה לחברים הכי טובים שלי, חילקתי את כל הסכום שלי בינינו, ביניכם, שווה ושווה. מכיר את זה? תקשיב. הביא לזה מעטפה, הוא אומר לו, לא צריך, עזוב, אחי, תשאיר לעצמך, לא. מה פתאום, אתה אח שלי? טוב, נו, כך גם אתה. לא, אני לא, מה פתאום, מה, תשאיר לעצמך, מה פתאום. לא נעים, לא, אתה כל החיים עבדת, לא. כך, אתה אח שלי. הביא לשלישי את המעטפה, אמר לו, זה שלך. אמר לו, אחי, לא נשאר לך כלום. מה, ישרת לעצמך, אמר לו, אתה אח שלי. הביא לרביעי ולחמישי, וכולם, אף אחד לא רוצה לקחת. לא, מה פתאום, לא. אומר לו, מה, אתה אח שלי. קיצור, חילק את כל הסכום שהיה לו בין כל החברים שלו. וכולם, שיהיה לך לחיים, תודה רבה, אין עליך, אתה אח אמיתי, אוהבים אותך, לחייך, לחיים, לחיי החברות שלנו. אין, תמיד אמרתי שאתה חבר אמת, אם זה היה הפוך, איזה מה, אנחנו היינו שם בשבילך, ודדע לך שלא מובן מאליו, אבל גם אנחנו היינו עושים את אותו דבר, ואתה יודע, ולא צריך, ואתה, ולחיים, אמר להם, לחיים. ופתאום אומרים, תקשיבו, חבר'ה, אני במצב על הפנים. אל תשאלו, לוקחים לי את הבית. אל תשאלו, אם לא יהיה לי את העזרה שעזרתי לכם עכשיו, אני כנראה אתאבד. ואתה יודע איזה הפרצופים היו שם? הפרצופים כפו. לקבל, לא, טוב, תודה. לתת? אתה צריך? איפה הדלת יציאה? כולם היו חברים עשו לחיים שהיה לו. עברו 10 שניות. הוא גילה שאין לו. הוא גם גילה שאין לו חברים. זה החיים. זה השיעור. את זה אני רוצה ללמד כאן. אם מישהו פגע בך, אל תצטער. אתה רק גילית שהוא לא חבר שלך. אתה גילית שהוא לא אוהב אותך. אתה גילית שהוא אויב שלך, הוא ניצל אותך, הוא עשק אותך. איך אני אומר, יש לי פוסט שהרמתי לפני שנתיים. רבותיי, אם שחטו אתכם, תגידו תנקיו. כי כנראה עד היום חלבו אתכם. ולחלוב אתכם, היה אפשר לחלוב 200 שנה. אתם פריירים. הקדוש ברוך הוא שלח מתנה לזה שחלב אתכם, שישחט אתכם. כי לחלוב אפשר כל יום. לשחוט זה פעם אחת ודי. אז שחטו אותך. אין דבר. אבל מהיום אתה לא טיפש. לא יחלבו אותך יותר. איך אני מגלה מי אוהב אותי? לא שאני אומר לו, בוא אחי, בוא נשתה, והוא בא. שהוא מתקשר אליי, לשאול אותי, יש לך מה לשתות בשבת? אתה צריך עזרה? הכל מסודר לך? יש לך איך להגיע? זה אוהב אותי.
זה אחד שלא יכול לשמור, לא יכול לדמיין שחסר לי. זה אחד שרואה אותי עייף, תשוש אחרי 3 שיעורים, יום חמישי, 15 שיעורים, 4 סוכות אבלים, 19 הרצאות ופגישות ושלום בית וטלפונים, והוא מסתכל עליי ביום חמישי שעבר ואומר לי, הרב, אתה עייף. אני אומר לו, לא חיים שלי. פה תושב רחובות, הוא לא בשיעור. אני אומר לו, הרב, אתה עייף. אני אומר לו, לא חיים שלי, הכל בסדר, עייף אבל מרוצה. אתה לוקח את אשתך סוף שבוע חמשוש. אני לא מוכן לזה. תן לי את הזכות ששבוע הבא, כל הפגישות, טלפונים, שיעורים, ללמוד, ללמד, נסיעות, שהכוח שיהיה לך, יהיה לי זכות בזה. לא, תודה מותק. אבל מה גיליתי? הוא אוהב אותי. אכפת לו ממני. הוא לא רואה אותי עייף ומאמיס עליי עוד בלוק. הוא רואה אותי עייף והוא מרחם עליי. הוא מעריך אותי. כי הוא אוהב אותי. אחד שלא אוהב אותי, לא עניתי לו לטלפון. אחרי 100 פעם שעניתי לטלפון שלו. ומרוב העייפות שאני כבר לא ראיתי אפילו שהוא התקשר, או לא שמתי לב כי הייתי בשיחה אחרת, אז הוא כותב לי, הבנתי אותך. לא תשמע ממני. אבל אני 90 פעם עניתי לך. אני 90 פעם נתתי לך אוזן, גם שאני גמור, ב-11:30 אחרי שיעור בצפון, שיש לי 1:30 נסיעה הביתה. העיניים שלי כבר היו, כבר אני נוסע לבד, נוהג. נתתי לך את הלב שלי, הקשבתי לך 35 דקות, חיבקתי אותך. זה קרה לא פעם, לא פעמיים. נתתי לך את הטלפון שלי, כי הבנתי שאם לא יהיה לך את זה, אז יהיה לך, אני יכול להתקשר. אז לא עניתי לך. זהו, אתה כועס עליי? אז לא אכפת לך ממני, אכפת לך מעצמך. אז עכשיו שנפגעתי ממך כי אתה כפוי טובה, אני צריך גם לשמוח. כי סוף סוף גיליתי שאתה רק משתמש בי. אתה לא באמת אוהב אותי. איך אבא שלי אומר לי? אני בטוח אולי ירון יודע את זה טיפה לא פחות. אתה הכרת את אברהם, הילדים הכירו אותו בתור אבא, אתה הכרת אותו בתור שותף וחבר. אבל איך אבא שלי אמר לי? בימים שלא היה להחזיר משכנתה, היו שם 3. אותם אני לא אשכח אף פעם. אמרתי לו, אבא, כמה ידעו שאין לך להחזיר? אומר לי, 10. ומה הבנת? שמתוך 10 יש לי רק 3. אדם בטוח שיש לו 1,000,000 חבר. בשעת הדחק הוא מבין שיש לו אולי 1. לא אחר. אבל שיש לא מבינים את זה. שיש אתה לא יודע לגלות את זה. כשאתה שוכב במיטה חולה וחבר אומר לך, אני עכשיו לא תגיד שהוא איזה עסוק בקדושה וזה, אני יכול להבין, אני שופט לקו זכות הרבה פעמים. באמת, אחד מזכה את הרבים, לא יכול להגיע לחתונה של הבן שלי, של הבא שלי, אני מבין. הייתי לא מרגיש טוב, לא יכול להגיע, אני מבין. מזכה את הרבים, ההפך. שיזכה את הרבים, אני שהוא מתפלל עליי שאני לא מרגיש טוב. אבל אחד שחוזר הביתה כל יום בשעה 4 בצהריים, משחק קלפים, רואה כדורגל, מכבי הפועל, ביתר הפועל, ביתר ביתר, לא יכול לקפוץ להגיד שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? סתם לשבת שעה לראות אותך. הוא פשוט לא אוהב אותך. הוא אוהב שאתה חזק. שאתה חלש, ניפגש שתתחזק. זה החיים. זה מסע חייו של האדם. הגילוי הזה, גילוי האמת הזה. מי אוהב אותך באמת? אני רוצה שאחרי השיעור הזה אתם תשמרו על אלה שאוהבים אתכם באמת. ועל אלה שלא אוהבים אתכם באמת ופגעו, בגדו, או בזמן שפגעו ובגדו והרסו אתכם, ואלה מהצד רקדו, חייכו, שמחו, תמכו באלה שהרסו, או לא הגנו על אלה שפגעו, אתה מגלה פה את כולם. אל תהיה שם לעולם. עדיף להישאר עם אחד בשולחן טוב, ממאה שאתה חושב שהם טובים לך, ומחכים שתיפול. עדיף להישאר עם חבר, מאשר הכי קרוב אויב. עדיף להישאר עם שכן טוב, ממשפחה שלמה שעושה ממך רקוב. עדיף להישאר עם הקדוש ברוך הוא, מלהישאר עם 14, 12, שאומרים לך, I love you, חיים שלי, לב,
הוא רק חכה לגדול, לרמוס אותך. לכן שאין לך זה הזמן הכי יפה, אומר הרב. מן הטובות שבעולם מצינו. מה זה הטובות? שאדם חסר בממון, בנפש ובגוף. בוא נראה עכשיו מי אוהב אותך. בוא נראה מי עכשיו מתקשר אליך לשאול לשלומך. בוא נראה שמי ששולח אותך לאיזה מטפל שיטפל בך. אין לך 400 שקל, אני אשלם. לחיים שלי, עליי, תטפל בעצמך. בוא נראה. אתה לא יכול לגלות אנשים שיש לך. אתה לא יכול לגלות אנשים שכיף לך. לכן הקדוש ברוך הוא תכף יוצא למסע של 1,000 שנה. זה מסע ארוך. עולם שכולו טוב. עכשיו הוא בוחן אותנו. מי אוהב אותי? מי לא. אתה תצא לטיול ללוס אנג'לס של חודש, שמת $100,000, וולט דיסני, דיסנילנד, פארקנלנד, מנדלנד, ללנד, וילילנד, מללנד, מסעדות, גורמה, חודש שלם של טיול בארצות הברית, $100,000. תגיד לי אתה, אתה תיקח איתך בן אדם שלא אוהב אותך? לא. אחד שמקנה לך? לא. אחד ששונא אותך? לא. אחד שבוגד בך? לא. מי תיקח איתך? מי שאוהב אותך ומי שנאמן לך. זה מה עושה הקדוש ברוך הוא בעולם היום. הוא עושה ברור. אני יוצא איתכם למסע של תחיית המתים ועולם הבא שזה עולם הזה. עולם שכולו טוב. ואני עכשיו בודק אתכם מי איתי, מי לא איתי. מי נאמן לי, מי לא. מי מוכן למות על התורה שלי ומי ישרוף אותה. אני בודק אתכם. אתם גם בשעת הצער אתם איתי? גם בחוסר אתם שלי? גם שאינתם לא בוגדים בי? גם שקשה לכם אתם מודים לי? ואם יש לכם קצת ממון אתם משקיעים בי? ממה שהבאתי לכם אתם מחזירים לי? אתם שלי. אני אצא למסע איתכם. לא עם אלה שבגדו בי, שצעקו בושה, בושה, הפרזיטים לא עובדים. הם לא חלק ממני. אני עושה ברור, אומר השם. אני לא יוצא לטיולים ארוכי טווח עם זבל אנושי. אני יוצא לטיולים ארוכי טווח עם נאמנים, אוהבים, מתוקים, שמטורפים עליי, שדואגים לי. אחרי השיעור הזה תחליטו. באיזה צד אתם? ויותר מזה, תבדילו מי באמת אוהב אתכם. ומגלים את זה. רק בשעת הצער, לצערי. אבל רק ככה מגלים את האמת של החיים. לכן אם יש אנשים כאלה שכבר התנסיתם בהם, אף פעם יותר אל תאמינו בהם. אם יש כאלה שכבר עזבו אתכם, אף פעם אל תאמינו שהם רוצים להיות בחזרה איתכם. כי בנפילה הבאה שלכם, הם שוב יפגעו בכם. כי זה טבע שיש באדם. אנשים אוהבים להיות במקום שיש טוב והכל. איפה שאין כלום וחשוך, הם בורחים. אבל דווקא לך מהחושך, יוצאים האורים, יוצא האור הגדול. שם מגלים אנשים. מבחינתי זה היה השיעור הכי חשוב לי. לי. זה היה השיעור הכי חשוב. לי, לרונן. לא יודע אם לכם. בשבילי זה היה השיעור שאני לוקח אותו איתי לחיים, שאני הכנתי אותו, ואני מכין אותו כבר שבוע. יושב עליו עוד יום ועוד יום ועוד יום. הבאתי שם נגיעה, פה נגיעה, פה נגיעה, שם נגיעה. אמרתי את השיעור הזה, אני מכין לדרוש פה למען הנשמה הקדושה של אברהם בן רחל מחלוף. כי הוא בחיים עבר אכזבות. הוא בחיים התאכזב מאנשים. הוא בחיים ידע להבדיל בין טוב ורע, והוא בעצמו ידע שמגלים אנשים רק ברגעים הקשים. הלוואי שגם אנחנו נגלה את זה. הלוואי שנחזור אחורה, נחשוב על זה. בזמן הקשה שלי. מי היה איתי? מי לא? בזמן שאנשים שמעו שקשה לי, והתוודעתי שאין לי. מי תמך בי ומי לא? תזכור, איתם אתה יכול לצאת למסע. איתם אתה יכול לעשות שבת. איתם אתה יכול ללכת למסעדה. איתם אתה יכול לנסוע לטיול. כי הוא אף פעם לא יפגע בך, הוא ידאג לך. כי עכשיו שיש לך, אז ודאי שהוא יהיה איתך. כי הוא היה איתך שלא היה לך. אבל זה שהיה איתך שהיה לך,
לא ודאי שיהיה איתך שאין לך. לכן, מן הטובות שהטיב הקדוש ברוך הוא עם בני אדם בעולם, זה שצייר אותו, שיחסיר לו. זה טובה גדולה שהשם עשה איתנו. הימים הקשים, זה הם הכי יפים להמשך החיים. הלוואי שאת זה למדנו ביחד. אני מקווה שהתחזקתם איתי ביחד, רחובות. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? כן? התחזקנו קצת? כן? השתבח שמו. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. אני מודה לרב שישב שמע את השיעור שלי. אני מודה לרב שכיבד אותי ומקבל אותי תמיד בסבר פנים יפות. אני מודה לבית כנסת הזה שברוך השם, איזה כיף לראות אנשים בשעה כזו מוקדמת ככה, השתבח שמו לעד. אני מודה למשפחת מחלוף היקרה שתמיד דואגת, תומכת, מסייעת, ושכל סיבוב ברכב שלי הוא להלכה למעשה בן פורת יוסף. וכמובן, כמובן, אי אפשר לשכוח את ירון המתוק, שאוהב תורה, מכבד רבנן, איש של חסד, שקט שקט, אבל עושה הכל בשקט ובאהבה. אני מודה למתן האהוב שלי, אחי הקטן ואהוב אתה, אני אוהב אותך אהבה גדולה. ליאל המתוק שלי, שאני אוהב אותך. נדבוש, כפר עליך, שאני מכור לקרחת שלך. איי, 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 איי. אמא שלכם שכאן, שתתבדל לחיים ארוכים. ולכל אחד ואחד פה, קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי. אני רוצה לסיים באחרון, אחרון חביב, כפר עליו, החיוך הלבן. אייל דנינו, כפר עליך. איזה חיוך יש לו, חיוך טורקי, כפר עליו. אין, אני מטורף עליו, אין, זה אהבת חיי, האיש הזה. זה, תדע לך, זה כל החיים להודות לנדב מחלוף, שהעלה אותי אליך שעה לפני שבת קודש ביבנה. ואתה יודע, בחילוניות זה נקרא אהבה מבט ראשון. ככה אני התאהבתי בך, ממבט ראשון כפרה עליך. אני אוהב אותך אהבה גדולה חיים שלי. אני אוהב אתכם. שכל השיעור הזה בעזרת השם, יהיה לעילוי נשמת האבא למשפחת מחלוף, אברהם בן רחל. שהארגון הזה כולו, תמיד כל שיעור, בלי קשר לזה, הוא תמיד מוקדש למענו. רחובות, תודה רבה. שלושה דברים אני מבקש ממכם. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב ברחובות, או להזמין שיעור תורה לעיר שהוא גר בה, כל עיר, לא משנה איפה אתם גרים, רוצים לדעת מתי אני מגיע, או להזמין אותי לעיר, לבית, המספר הוא, מספר שאני אתן, תוציאו טלפונים, שמרו את המספר שאני אתן בזיכרון המכשיר באנשי קשר, ושלחו הודעה, צרפו אותי שם בעיר, 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63, 050-63-222-63, לשמור בזיכרון ולשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. יום לפני שאני שוב יהיה בעיר שלכם, תדעו שאני מגיע. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, גם במספר הזה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.